ברוכס דף מם דלת, אומרת המשנה, הביאו לפונוב מוליח תחילו ופס אימוי, הוא אוכל דבר מלוח, איתו הוא אוכל פת, אבל הפת היא תפלה, כמו שנראה בגימורה, איך זה יכול להיות, מבורך על המוליח ופויטרס הפס. מברך רק על המוליח, לא מברך המויצי על הפס, שהפס תפלו לו, זה הכלל, כלשהו עיקר ואימוי תפלו, מבורך על העיקר ופויטרס התפלו. שואלת הגימורה מייקם מידדה ומוליח איקר ופס תפילו. פס היא הרי הדבר החשוב ביותר, המאכל החשוב ביותר. איך יכול להיות שהמליח הוא העיקר? אומר רבה חבריד הרב אוויר, אומר רבה שבאויכלי פיירויס גינויסור שונו. אומר רשי פיירויס ארץ ים כינרס חשובי מן הפס. אומרים האחרונים, הרשש ועוד, שמבואה כאן ברשי שהוא למד כפירוש רבינו יוינה. שהכוונה היא, פיירויס גינויסור היו מאוד מתוקים, כדי לאכול אותם, מלכו אותם במלח. זה מה שהמשנה התכוונה, הביאו לפונוב מוליח, הביאו לפניו פירות של גינויסור שמלכו אותם. הם מאוד חשובים יותר מהפת, הפת מגיעה כתפל על הפירות ולכן לא מברך על הפת, אלא מברך רק או עץ על הפירות. אומר רבי בר בר חונה, כאבאז לינה בשריד רבי יוחנן, כשהלכנו אחרי רבי יוחנן רבינו למיכל פירוס גינויסור, כאבינה במיו, אם היינו מעט תלמידים, מנקטינה לכל אחד ואחד עשור עשור, או כל אחד ליקט 10 פירות עבור הרב רבי יוחנן. וכאבינה בעשור, אם היינו 10 תלמידים, מנקטינה לכל אחד ואחד מיו מיו, כל אחד ליקט 100 פירות. בשתי אופנים הביאו לרבי יוחנן 1,000 פירות של פירוס גינויסור. וכל מאו מניו כל 100 מהפירות, אבל מחזיק לו צנה ברטלוסה סווה. 100 פירות מילו סל שמחזיק 3 סעים. עכשיו רבי יוחנן אכל את כל האלף ואוכלו, הוא משתבע אחרי שהוא אכל את כל האלף, הוא נשבע, דלויטוים זיונה. הוא לא טעם מזון, מי דדבר אכילה? שאלת הגימורה, זיונה סל כדאי תוך? הוא לא טעם דבר מאכל? אלוהים הם מזויני, הוא לא טעם דבר שסועד, מזון. הוא לא סבא מהפירות, מאלף פירות גינויסו. מספר את הגימורה רבי אבו אוכל עדה ושוריק לדוד ומאפוסה. אומר רשי, עד שהזבוב מחליק ממצחו, מתוך צהל לספונים, בסורי מחליק. ורבה מברבה עשה, אבו אחלה דנות תורמזיו עד ששערותיהם נשרו. רבשים בן לוקי שבו אוכיל, עד דמוריד, עד שהיה משתגע, דעתו מתערפת. ואומר לו רבי יוחנן, שהיה גיסו, היה חבר שלו, אז הוא ביקש לדבי נשיאה, שריש לוקיש כך מסתובב, ומשד לרבי יהודה נשיאה בלושה בשרי, הוא שלח קבוצה אנשים מבייס האנוסי ומייסל לבייסה כדי שיקחו את ריש לוקיש הביתה. כאוסר רב דימי, אומר אירחס אויסלו ליאני המלך בהר המלך, זה מקום בארץ ישראל, שהם מוצאים ממנו 60 ריבוי סיפלי תוריס לקויצת את העיני מרב שבס לרב שבס. אומר רשי, הפועלים שהיו קוצצים את התנים היו כל כך מרובים, שלשבוע אחד היו צריכים להביא להם אוכל הפועלים, היה 60 ריבוי, זאת אומרת 600 אלף ספלים מלאים חתיכות דג חתוך שקוראים טונינה, דג טונה. כי אוסר רובין אומר, אילו נכודו אלו ליאני המלך בהר המלך, שאימו ירידי ממנו ארבועים סאו גויזולויס, משולויש בריחו איז בחוידש. בריחו זה בדרך כלל עופות מטילים פעם בחודש, זוג יונים. הם עשו 3 פעמים בחודש וכל פעם ארבועים סאו גויזולות היו על עץ אחד. כאוס הרב יצחוק אומר אירחס אויסו בארץ ישראל וגוף נשמו שהיו בו 80 זוגויס אחים כויהנים נשואים ל-80 זוגויס אחויויס כויהנוס. היו שני אחים, כל שני אחים היו נשואים לשתי אחיות, וגם ה-80 זוגות של האחים היו כויהנים, וגם כל הנשותיהם היו כהנות בנויס כויהן. ובודקו רבונו מסורי ועד נהרדוי בכל בובל, ולא ישכחו, לא מצאו כזה דבר, רק זוג אחד, בר מבנטה דרב חיסדה, שתי הבנות של רב חיסדה, דבונסיבו לנרומה בר חומה, ולמרוקה בר חומה שהיו שתי אחים. אבל ואף על גד איני אבי קאנטה, שתי הבנות של רב חיסדה היו בנויס כויהן, רב חיסדה היה כויהן, אינו רומה בר חומה ומרוקה בר חומה לא יאהבו כויהנה. אומר רב כל סעודו שאין בו מלח, אינו סעודה. אומר רבי חייא בר אבא, אומר רבי יוחנן, כל סעודו שאין בו סוריף, אומר רש"י, תבשיל לך שיש בו עם מרק, אינו סעודה.
אומרת המשנה, אוכל הנובים וטעינים ורימוינים, שהם משיב הסמינים, מבורך אחריהם שלוש ברוכס. שלוש ברכות של ברכס המוזן, דברי רבון גמליאל, כמו שכבר למדנו בדף למד זיין, רבון גמליאל סובר, שעל כל שבע סמינים מברכים גים לברוכס. והחכמים אומרים, ברוך האחס מעין שלוש, קיצור של שלושת הברכות של ברכס המוזן. רבי עקיבא אומר, אפילו אוכל שלק, ירק מבושל והוא מזוינוי, זו הסעודה שלו, מבורך אולוב גים לברוכס. הוא מפרש ואוכלתו וסובותו, אם סבת לא משנה ממה, הוא בירכתו. השויסה מים לצמוי, בשביל להרוות את סימונו, מבורך שעה קוני בדבורי. הפטרף מוימר, מברך לפני השתייה, בוי רנפו שישרה בויז וחסרוינו. אומר רבי ניויינר, הפטרף מסבר שאחרי השתייה לא מברכים ברוכו אחרון על מים, כמו שנראה שיטה כזו בגימורי. אומרת הגימורי, מי טיים בדר רבון גמליאל, דכסיב ארץ, חיטו, סוירו וגוימו, כל שבע סמינים, וכסיב אחר כך ארץ אשר לא במסכנו סטוי חלבו לחם וגוימו, וכסיב אחר כך כתוב ואוכלתו וסובותו וירחתס השם אלוהיכו, ובפרק הבא נלמד שבפסוק הזה לומדים את שלושת הברכות. ושלושת הברכות עולות על כל הפסוקים קודם, גם על שבע סמינים. ורבונון הם טוענים ארץ איפסיקו עניין. הפסוק אחרי, מתחיל אחר כך, ארץ אשר לא במסכנו סטוי חלבו לחם. למה כתוב שוב ארץ? להפסיק ולומר שמה שכתוב אחר כך ואוכלתו וסובותו וירחתו עולה רק על לחם ולא על כל שבע סמינים שמוזכרים קודם. שואל את הגימורי ורבון גמליאל, נעמה ארץ איפסיקו עניין? עונה הגימורי, רבון גמליאל סובר, האומי בוילה למיעוטה הקויסס הסחיתו. נכון שארץ בא לומר ואוכלת וסובות וברכת לא עולה על כל מה שהזכרנו קודם, אבל זה לא בא למעט את כל שבע סמינים לגמרי, זה בא רק למעט שחיתו, אם הוא רק כסס את החיטה, הוא לא עשה מזה לחם, לא מברכים על זה ברכס המוז. אומר רבי יין כבריד, אמר רבי חנינה, כל שום מחמש סמינים, מחמש סמיני דוגון, שהם חמישתם, אומר רעשי בשבע סמינים, חיטו סוירו, קוסמין אומר רעשי ימין חיטו, שבו לשול ושיפוין, זה מין סוירו. בהתחיל המבור יכול לו בוירים מן המזוינס, אם הוא לא עשה פת, אם הוא עשה מזה תבשיל. ולבסוף ברוך האחס מעין שולש, כמו חכום אם לא כמו רבן גמליאל. אומר רבי בר מורי, אומר רבי שעה בלייבי, כל שום משבע סמינים, משאר שבע סמינים חוץ מדגן. בהתחיל המבור בויר פרי ועץ, ולבסוף ברוך האחס מעין שולש. אומר להבאי לרב דימי, מי ניו ברוך האחס מעין שולש? אומר לי, הפירה דעץ, הנוסח הוא כך, הלו עץ ועל פרי ועץ ועל תנובה ססודה ועל ארצכם לא תאהבו חובו שנחלת עליו ועשינו לאכול מפרי ולזבוע מטובו. רחם השם אליקין על ישראל עמכו ועל ירושלים עירכו ועל מקדושכו ועל מזבחכו וסיב נירושלים רקודשכו במהרה בימינו ועלינו לסייכו ושמחנו בו כעתו טוב ומאיטיב לכל. החתימה, הוא לא אמר איך החתימה הולכת, אנחנו מברכים קצת בנוסח שונה. דחמש סמינים שחמש סמיני דוגון, הנוסח על המחיו ועל הקלקולו ועל תנו וססודה וכולו כמו שאמרנו קודם, וחויסם על האורץ ועל המחיו. מברר את הגימורי מכתם במי חוסים, כשאוכלים פירות איך חותמים? לא הוזכר קודם איך נוסח החתימה. בחמש סמינים כתוב שחותמים על האורץ ועל המחיו, בפירות לא כתוב. מה השאלה? כי עושה רב דימי אומר, רב חוסים בראש חוידש, ברוך מקדש ישראל וראש החודשים. רב במוסף של ראש חוידיש הוא חתם מקדש ישראל וראש החודשים. אפילו שאסור לחתום בשתי דברים, זה נקרא דבר אחד. למה? כי ישראל הם מקדשים את החודשים. מקדש ישראל שהם מקדשים את החודשים, לכן אפילו שזה נראה כשניים מותר לחתום, זה לא נקרא חתימה בשניים. או חמי, האם חתימה על האורץ ועל הפירויס זה חתימה בשניים שאסור? או שאפשר לפרש, על האורץ שהיא מוציאה את הפירות זה חתימה בדבר אחד, ואפשר להזכיר את הארץ והפירות בחתימה אחת. מבקשים המפורשים, הרי על האורץ ועל המחיו, הרי זה גם שני דברים. אלו מאי, על האורץ שהיא מוציאה את המחיו. אז למה הסתפקו רק על האורץ ועל הפירויס? עונה הראש יוסף, זה יוסף המפרימגודים על השעס, עונה כך. היה אב אמינא, על האורץ ועל המחיו אפשר לומר, כי הארץ היא מוציאה את התבואה. מה שאין כן פירס, הפירות יוצאות, צמחות מהאילן, והאילן יוצא מהאדמה. אז אולי זה לא נחשב לחתימה אחת? זה היה הספק. רב חיסדא אומר על האורץ ועל פירויסאו. ורבי יוחנן אומר על האורץ ועל הפירויס. זאת אומרת שהם פשטו את הספק שבאמת זה חתימה בדבר אחד, אפשר להזכיר גם את הארץ וגם את הפירות באותה חתימה, אלא שהוא אמר שאומרים פירויסאו, והוא אמר שאומרים על הפירויס. אומר רב אמרון ולא יפליגה. או לא, רב חיסדא שהיה בבובל, אמר שבבובל אומרים על האורץ ועל פירויסאו.
להזכיר את פרוס ארץ ישראל. והוא רבי יוחנן היה בארץ ישראל להוא. הוא אמר בארץ ישראל מברכים על אורץ ועל הפרוס. כרי נמצאים בארץ לא צריכים לומר פרויסאו. מאסקף לרב נחמן בר יצחוק לא מסתבר. אינו אח לבנן מבורכים. אנחנו עומדים פה בבובל, אוכלים פירות של חוץ לארץ, פירות של בובל. הם שם בארץ ישראל, הם אוכלים פירות של ארץ ישראל, ואנחנו אומרים כאן על פרויסאו, על הפירות שהם אוכלים ולא אנחנו אוכלים. אלו היפוך, צריך להפוך את השיטות. רב חיסדא שהיה בבובל אומר על אורץ ועל הפרויס, כי זה לא פירות ארץ ישראל. רבי יוחנן אומר על אורץ ועל פרויסאו, כי זה פירס ארץ ישראל, והארץ הרי ודאי שהם מברכים על הארץ ארץ ישראל. ולכן בחוץ לארץ לא שייך לומר על פרויסאו, כי אוכלים שם פירות חוץ לארץ. אומר רבי יצחק ברב דין משום רבינו, על הביה, על ביצים ועל מיני כופרי, על כל מיני בשר, בתחיל המבורך שעה כהל ובסוף בויר נפו של שרה בויז וכולו. אבל ירקה, ירק לא מספיק חשוב, לא מברכים ברכה אחרונה. ורבי יצחק אומר אפילו ירקה, אבל מה יהיה על שתיית מים? לא מברכים ברכה אחרונה. ורב פופו אומר אפילו מה יהיה גם מברכים בויר נפו של שרה. אומרת הגימור אמר זוטרי עובד כרבי צחוק ברב דימי, שרק על ביצים ובשר הוא בירך בורי נפושס. ורב שמי ברא שעובד כרבי צחוק גם על ירקות. וסימונך, שתזכור את השמות, חד, מר זוטרי שהוזכר יחיד, הוזכר בלי שם אביו, כתרי, הוא נהג כמי שהוזכר עם שם אביו, כשניים, רבי צחוק ברב דימי. ותרי, רב שמי ברא שהוזכר כאן, שניים, רב שמי ברא שהוא נהג כחד כרבי צחוק. אומר רב אשי, אנו, זימנה דחימא דקרנה, כשאני זוכר, אבידנה כחולו, אני נוהג כמו כולם, גם כמו רב פופה, כשאני זוכר גם על מים, אני מברך בויר נפושס. למעשה הביטוי הזה הוא מאוד מעניין, והמפורש שמתקשים, מה זה נקרא כשהוא זוכר, אף לא יש לו תירוץ. בשם החזוניש מוסרים כך, החזוניש טען שכאן מבואר, שבירקס בויר נפושס על המים, גם לרב פופה, היא רשוס. לכן רב אשי אמר, אם אני זוכר, אני מברך בויר נפושס גם על מים. אומרת הגמורת נן, למדנו משנה במסכת נידו. כל שתאום ברוכה לאחרוב, תאום ברוכה לפונוב. אין כזה דבר שתאום ברכה לאחריו ולא תאום ברכה לפניו. אבל יש ויש שתאום ברוכה לפונוב ואין תאום ברוכה לאחרוב. עכשיו כך, בישלם אל הרב יצחוק ברב דימי לפוק הירקה. ירקות זה דבר שתאום ברכה לפניו ולא לאחריו. לרב יצחוק לפוק המאי. אלו לרב פופה לפוק המאי. איזה דבר מברכים רק לפניו ולא לאחריו? עונה הגמורה לפוק המצווס. על קיום מצווה ברכת המצווה, לפני שתוקעים בשופר, לפני שמניחים תפילין, מברכים ברכה, אחרי תקיעת שופר, אחרי תפילין, לא מברכים. שואלת הגימור לבני מערוב ולבני ארץ ישראל, דבוסה למסלקת תפילהו, כשהם חולצים את התפילין לפני הלילה, מבורך אשר קדושונו מצווה וציוונו לשמור חוקוב. מביא תויספס שהם סברו שלילה לאו זמן תפיל, ומאיפה דורשים זאת? מהפסוק שכתוב בפרשס תפילין, כתוב ושמרת החוקה הזו אסלמו ידו מיומים, יומימו, שרק ביום ולא בלילה. אז כתוב ששמרת החוקו, לכן לפני שהם חולצים את התפילין בלילה, לפני הלילה, הם מברכים אשר קדושונו מצווה וציוונו לשמור חוקו. אז לשיטתם לפוק המאי, גם על תפילין מברכים גם אחר כך, אז איזה דבר מברכים רק לפניו ולא על אחריו? עונה הגימור לפוק הרייכנה. על ריח מברכים רק לפני שמריחים, בוי רמיני פסומים, בוי רצה פסומים, אחרי שגומרים להריח, לא מברכים, זו לא הנאה כזו חשובה לברר ברוך האחרינו. מקשים טויספס, גם לבני מערוב ועדיין אפשר לומר שהכוונה לברכת המצווס, כל שער המצווס חוץ מתפיל, אחרי שגומרים לתקוע בשויפו, לא אומרים ברוכה. כאן טויספס נשארים בקושייה, טויספס בנידו עונים שהגיבור עדיפה לענות ריח, כי ריח על כל הריחות לא מברכים לאחריו. השאין כן, מצווס, הרי על תפילין, בני ארץ ישראל, כן מברכים בחליצת התפילין. אומר רב ינאי, אומר רב, כל שהוא כביצה, כל מאכל שהוא בגודל של ביצה, ביצה טוב ממנו. ביצה יותר משובחת ממנו. כעושה רובין אומר, טוב וביעשה מגולגלתה. ביצה צלויה מעט, היא לחה ורקה. ביצה רכה היא טובה משיטה קייסה סולטה. משש מידות רכה. של קייסה, זו מידה שמחזיקה לוג של סולת. עכשיו כך, לוג הוא 6 ביצים, 6 כפול 6, 36. זאת אומרת, ביצה אחת עדיפה על 36 כביצס של סולת. כעושה רב דימי אומר, טוב וביעשה מגולגלתה משיטה, כמו שאמרנו. מתביסה, אם היא צלויה לגמרי הביצה, ביצה קשה צלויה, מ-4. היא יותר משובחת מ-4 קייסה של סולת.
זאת אומרת, 4 כפול 6 זה 24 מ-24 ביצים של סולת. מבושולתה, אם הביצה מבושלת במים, על זה רבי ינאי אמר קודם, כלשהו כביצה, כל דבר מאכל שהוא בגודל של ביצו, ביצו טויב ימינו, אבל לבר מביסרי, בשר יותר משובח מביצה. למד במשנה רבי עקיבא, אם אפילו אוכל שלק והוא מזוינוי, מברך ברכת המזון. שואלת הגמרא, ומאיכם מידדא ושלק מזוינה? ירקות מבושלים יכולים להוות סעודה, לסעוד את הלב, אומר רבי אשי, בכלח של כרוב שונו, כמו שנראה לאלון, שכרוב סועד. תודה רבונו, תחויל יופי לשיניים. אדם אוכל תחול של בהמה, זה יפה לשיניים, זה מועיל לשיניים, אבל וקושי לבני מעיים. קריישין, קושי לשיניים ויופי לבני מעיים. כל ירק חי, לא מבושל, מויריק. אומר רשי שהוא נוטל את תואר הפנים. וכל קוטון, כל דבר קטן, כמו שנראה לאלון, לא גדל כל צורכו, מקטין, הוא מקטין את האדם שאוכל. וכל נפש, כל דבר חי הנאכל שלם, למשל הדג שלם, מישיב את הנפש. וכל קורב לנפש, בשר שקרוב לנפש, כמו שנראה לאלון, מישיב את הנפש. כרוב למוזן, מה שהזכרנו, כרוב ומזין. וטרודין לרפואה. אוי לו לבייס, בייס הכינוי למעיים, שהלפס אוי ורס בתויכוי. כך למדנו בברייסה. אומר מה? תחויל יופי לשיניים וקושי לבני מעיים. מה התקנתי? איך הוא יכול שהתחול רק יועיל לו ולא יזיק לו? נלעשה, ילעש את התחול, ואז יש תועלת לשיניים, ונשדעיה ויפלוט. קריישין, קושי לשיניים ויופי לבני מעיים. מה התקנתי? לשלקינו, יבשל אותם זמן רב שלא יצטרך ללעוס אותם, יהיו נמסים, ונבלעינו. וככה הוא יחסוך את הקושי לשיניים, והוא ירוויח את היופי לבני מים. למדנו כל ירק חי מויריק. זה לא תמיד. אומר רבי צחוק בסעודו ראשונו של אחר הקוזה. סעודה ראשונה אחרי הקוזה סדם, לא יאכל ירק חי, אז זה מויריק, נוטל לתואר הפנים. ואומר רבי צחוק, לא איכל ירק קוידם ארבע שויס, בזמן הום, זמן סעודת שחריס הייתה בארבע שויס, מי שאוכל ירק קודם לכן, אוסו לספר אמנו. מי טיימא משומריכה? הריח של הירק חי שיוצא מזה שאכל ירק חי, לא טוב לזה שמדבר איתו שהוא עדיין לא אכל, יש לו בטן ריקה, זה לא טוב לדבר אז, כי הריח של הירק חי יכול להזיק. ואומר רבי יצחוק, אוסו לא אדם שיוכל ירק חי קודם ארבע שויס, לא כדאי לאכול על קיבה ריקה ירק חי. המימר ומר זוטרה ורבה שאבו יסווה. ישבו, אייסו לכמה יהיו ירק חי קודם ארבע שויס. המימר ורבה שאוכל, הם לא חששו. ומר זוטרה לא יאכל. אומרו לי, שאלו את מר זוטרה, מה ידעי תוך, למה אתה לא אוכל? דומר רבי צחוק, או לא איכל ירק קודם ארבע שויס, אוסו לספר ימינו משומריכה. וענן דקוח לינן וקו משתעיז באדון. איך אתה מדבר איתנו? אם אתה חושש, אסור לך לדבר איתנו. אומר להו ענו כאידור דרבי צחוק סביר אלי. דומר רבי צחוק, אוסו לא אדום שיוכל ירק חי קודם ארבע שויס. את הממרה השנייה שאסור לדבר עם מישהו שאכל, זה אני לא סובר. מה למדנו? כל קוטון מקטין. אומר הפחיס דה אפילו גדיה, שהוא גדי שהוא שמן ברזוזה, הוא שווה זוז, אבל אם הוא קטן ומקטין, לא כדאי לאכול אותו. ולא יאמרון אלא דלס ביריבה. הוא לא גדל עד רביעית שלו. כגון, אומר רש"י, תלה, אם הוא כבר גדל כמו רבע מגודל של איל גדול, הוא כבר לא נקרא קטן. אבל אם הוא לא גדל רבע גידולו, הוא עדיין נקרא קטן שמקטין. אבל ליס ביריבה, לסלמבו. מה למדנו? כל נפש מישיב נפש. אומר רב פופה, אפילו גילדנה דה בגילה. אפילו דגים קטנים שגדלים בין הקנים באגם, זה גם נקרא נפש, הוא אוכל את הדג, זה משיב את הנפש. היי, למדנו קודם שכל קטן מקטין, זה דווקא מישהו שיש לו סיכוי להיות יותר גדול. אבל הדגים האלו הם תמיד קטנים, אז זה לא נקרא קטן. באמת, דג גדול לאכול דג קטן שהוא עדיין יכול לגדול, אז אם הוא עדיין לא גדל רביעית, לא כדאי לאכול אותו, כי כל קטן מקטין. כל הקורב לנפש מישי וסנפש. אומר רבי אחי בר יינקב, אונקה, הצוואר. בשר הצוואר, זה מקום בסשחיתה, זה סמוך ללב ולמעיים, זה נקרא קרוב לנפש. אומר לרוב ולשמי, רוב ביקש לשמה שלו, כי מייסס לי אומצה לביסרי. כאשר אתה קונה לי חתיכת בשר, תרח, תתרח ואייסה לי מייך את המקרב לבי ברויך. תביא לי את הבשר שקרוב למקום שברחו. ששוחטים מברכים על השחיתו, זאת אומרת קרוב למוקם השחיתה.
למדו בברייסה, קרוב הוא טוב למוזוין וטרודין לרפואה. שואלת הגמורה, קרוב למוזוין אין ולרפואה, לא היא. ואותן ישיש הדבורים מרפינס החוי למחוליוי ורפואוסון רפואה. הרפואה מתקיימת. ואילו אין קרוב הוא טרודין ומי סיסין יובש, ככה גורסים פה. הכוונה לתבשיל של סיסין יבש, סיסין זה מין צמח. וקייבו, קיבה של בהמה. והרס זה הרחם של הבהמה, ויוסרס הכובד, הקרום שיש על הכבד של בהמה. אז רואים שקרוב הוא רפואה? אלוהים, קרוב אף למוזן, חוץ ממה שהוא לרפואה, הוא גם למוזן. מה שאין כן טרודין הם רק לרפואה. מה למדנו בסיום הברייסה? אוי לו לבייס שהלפס אוי ורס בתויכוי. שואלת הגמורה איני, ואומר לרוב ולשמי, רוב אמר לשמה שלו, כי חוזיס ליפתה בשוק, כשאתה רואה בשוק שיש לפת, לא יתאים לי במאי קרחס ריפתה, אל תשאל אותי במה תרצה לקרוך את הלחם שלך היום. ברור שעם לפת, לפת זה הדבר הכי טוב. אז רואים שלפת זה כן טוב. אומר רבי, מבלי בוס או לפת עצמה, היא לא טובה, היא קשה לגוף. אבל אם מבשל אותה עם בשר שמן, הבשר מתיש את כוחה, ואז אין טוב ממנה. ורוב הוא אומר מבלי יין. אם הוא לא שתה יין אחריה, אז היא מזיקה. איתמה, רב אומר מבלי בוסור, ושמואל אומר מבלי עצים, שלא בישל אותה מספיק, אם מבשלים אותה הרבה, היא בריאה. ורבי יוחנן אומר מבלי יין, שלא שתה יין אחר כך. אומר לרוב ולרב פופה, סודני, סודני הכוונה לבעל שיחור תמורים. רב פופה היה מוכר שיחר, כמו שמוזכר כמה פעמים בשס. שאל אותו רובה, ענן, אומר לו רובה, אנחנו תברינן לו בביסר וחמרי. אנחנו שוברים את כוח, את קושי, הלפת, בזה שאנחנו מבשלים אותה עם בשר, וגם שותים אחרי היין, כמו שהזכירו מקודם. אתון דלוינופיש לכו חמרי. לכם אין הרבה יין, אתם הרי שותים בעיקר שיחר. במה תבריסו לו? הוא אמר לו, אמר רב פופה, ענה לו בציבי, עם עצים, אנחנו מבשלים את זה הרבה. קודם ויסו דרב פופה, אשתו של רב פופה, בוסה למבשל לו. אחרי שהיא כבר בישלה את הלפת, היא הוסיפה ובישלה את זה, טוב רולו, היא שברה את קושי הלפת בתימנון אופה פרסייסה. ב-80 פקעיות של עצים גדולות, הייתה שורפת תחת גדירת הלפת שתתבשל מאוד חזק. תונו רבונו, דג קוטון מוליח, פעומים. יש זמנים שאם אוכלים אותו, הוא לא טוב, שהוא מיימיס, סמה מובס. מתי זה? בשיבו, ביום השביעי למליחתו, בשיבו סו, ביום 17 למליחתו, וב-20 ושיבו, ואמר לו ב-23. אבל ולא יאמורון, אלא במיטווה ולא ימיטווה. הוא צלוי ולא צלוי, אבל מיטווה שפירים הוא צלוי היטב, לסלום בו. הוא דלוי מיטווה שפו לא יאמורון, אלא דלוי שוסו בשרי שיחרה. אבל שוסר בשרי שיחרה, לסלומבו, אפילו בזמנים האלו, אם אחר כך שאתה שיחור זה לא מזיק. למדנו במשנה והשוי סמיים לצמוי מבורך שעה כל נהיה בדבורי. לפוקי מי, מה בא למעט מה שכתוב לצמוי? אומר רבי דברובין, לפוקי למען דחנקתי אומצה. אדם שבלה בשר והבשר תקוע לו בגרון, הוא שותה מים לא להרוות צמאונו, אלא להוריד את הבשר, זה לא לשם הנוי ולא מברך על שתייה כזו. מה שנהוג גם מאוד מצוי, שרוצים לבלוע כדור ושותים קצת מים, לא מברכים שעקוד. רבי טרף מוימר, מברכים על המים לפני השתייה, בוי רנפו שישרה בויס וחסרוינון. אומר לרוב וברפחונו להבי, ואמר לו, הוא שאל לרב יוסף, איל חסמי, איך פוסקים? אומר לי, פוק חזי, צא ותראה מי עם הדבר, איך נוהגים העם. אומר רשי, הוא כבר נוהג ולבורר בתחילו שהכויל, כמו תנקמה, ולבסוף אחרי השתייה, כמו שלמדנו מקודם שרב פופה אמר, אחרי השתייה של המים מברכים בוי רנפו שישרה בויס וחס רוינון על כל מה שבורו. עד רון הלוך כיצד מבורכין, עד כאן דף ממדלת.